האם, כאילו, יכול להיות שבן אדם לפעמים הוא, בעצם בדיבור עצמו הוא מתלהט, כאילו, הוא רגיל, הבן אדם רגיל לדבר כזה בקול או מהר או זה, ובן אדם לא, קצת ללחץ, כאילו, אם הוא היה מראש מעיד את הדיבור ולא יותר בנחת, יכול להיות שזה היה מרגיע אותו, כאילו. תראה, בן אדם שהוא, בעיקרון, בן אדם שהוא מתנהג בצורה רגועה, הוא כאילו רגוע, ובן אדם שמתנהג בצורה לחוצה, הוא כאילו לחוץ, אוקיי? זה אנחנו מכירים את הסיסטמה. הקטע הוא שלפעמים הלחץ הוא כל כך פנימי בתוכך, שלא יעזור לך לדבר רגוע. תמיד זה כמו נגיד לצן עצוב, שהוא עצוב ומחייך. זה עובד, אבל עד רמה מסוימת. אם בתוכך יש דיכאון עמוק ואתה נסה לרקוד, זה לא יתפוס כל כך. תבין? זה עוזר קצת לפעמים. למה זה עוזר קצת? כי זה כאילו שכנוע עצמי. ברגע שאתה מדבר רגוע, אתה כאילו מכניס לעצמך מסר שאומר לעצמך, צריך להיות רגוע, צריך להיות רגוע, זה טוב שאני רגוע. אבל הרעיון הוא שאתה תמיד מרגיש חיסרון כי חסר לך את הקונטרה, כי אתה רוצה את ההבנה בשכל, למה? לכן צריך במקום של התבוננות. מה זה התבוננות? זה בא לכם בשניהם. שאלות על הנושא הזה? כן, אז עד שלא תדע שאלוהים היא לא תצא מהמתח הזה? לא רק זה, גם אחרי שהיא תדע שאלוהים תהיה במתח, עד שהיא תגלה שהיא גם אלוהים וגם בן אדם, וגם אחר כך היא תהיה במתח, כשאחר כך המתח הוא כבר בסדר. תמיד אתה במתח, אין שום בעיה, אין שום חיסרון בלכרוס, אין שום חיסרון בלהיות בדיכאון, אין שום חיסרון במה שאת רוצה. השאלה רק איך אתה חווה את זה. האם אתה חווה את זה כאני נפרד מההפך, שהיא, תראי, היא חובה שהיא עבד, וזה מדכא אותה. למה? כי היא רוצה לחוות שהיא מלך, אוקיי? עכשיו, אבל אם היא הייתה מלך, רק מלך, זאת אומרת, לא רוצה להיות רק מלך, נמאס לי להיות מלך, אני רוצה להיות קצת עבד, רוצה קצת את ההפך. לכן, תמיד אתה חווה חסר, אלא אם כן, אתה מבין שזה אחד. ואז יש לך גם וגם. דבר צריך את האחד. אנו? המלך שהוא רק מלך, אז מה... ולכן, מלך אמיתי, תקשיב, גם המלך בסיפורים היה תמיד מתחפש לפשוטי אב. לא, אני לא רוצה כללי, אבל איך מלך נדע שהוא מלך אם אין עבדים סביבו? שנייה, נכון, אחד מהסיפורים אומר, אין מלך בלא עם. השאלה היא למה הוא צריך לדעת שהוא מלך, כי אם הוא מלך אמיתי, הוא אמור להיות משוחרר מהרצון לדעת שהוא מלך. כן, אבל מהותו... כי יש לו כבר עבדים, כי הרצון שלו לדעת שהוא מלך, זה אומר שהוא עבד.